חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, נכנסים. התחושה שלכם, איפה הציבור עומד פחות או יותר ביחס לתאגיד? אני חושבת שהציבור יודע פחות מדי, ולכן פחות אכפת לו ממה שהיינו רוצים שזה יהיה, וזה אחת המשימות שלנו, לתפיסתי. ליותר לעורר, בין אם זה ידע ומכאן גם רגש, מבחינתי צריך לבוא ביחד. אנחנו הולכים להראות שעם פחות כסף, עם הרבה מאוד רצון, ובסוף עם האנשים המצוינים והתמהיל המאוד מאוד מגוון של האנשים שיש כאן בארגון הזה, אנחנו נאפשר את השידור הציבורי המגוון ביותר, לדעתי היעיל ביותר ואולי המתקדם ביותר. אני חייב להגיד שאנחנו לא עובדים לפי שום מודל, לא לקחנו לא את ה-BBC ולא את ה-CDF ולא רצף אותיות אחר באנגלית, אלא לקחנו את מה שאנחנו יודעים ומה שאנחנו מבינים, הבאנו לתוך שירות המדינה ולשירות הציבורי את הסטנדרטים של הסקטור הפרטי מצד אחד, מצד שני את השקיפות ואת הפלורליזם שנדרש מסקטור ציבורי. אתה אמור לראות אותנו עכשיו בחדר שידור, אבל עכשיו אתה מול המצלמה, איך זה מרגיש? האמת, מול המצלמה או אחרי המצלמה, אז האמת, אני נראה אחרת מול מצלמה וגם בן אדם אחר מול מצלמה. אני מנסה לשדר באמת תמיד בצורה יותר רצינית, כי הגעתי גם מהרדיו. אתה היית שדרן? הייתי עורך ומגיש תוכנית אקטואליה למשך שנתיים ברדיו החינוכי. וואו. ואז אתה יודע, כשנכנס לאולפן, סוגר את הדלת אחוריי, אז אני בן אדם אחר. כן, זה שינוי מאוד גדול בין להיות מגיש להיות מאחורי הקלעים ככה בחדר שידור, שזה משהו מאוד מאוד טכני. נכון, זה יש הבדל שונה, אבל יש גם אחריות די כל כך גדולה בין באמת למישהו, בוא נגיד מול מצלמה, מול כל החברים שיהיו מול מצלמה, לבין שאנחנו גם יש לנו חדר שידור, שאנחנו עובדים בחדר שידור. אתה יודע, כל פיפס, כל כפתור שאנחנו לוחצים, אם הוא לא במקום שלו, אנחנו יכולים באמת להפיל את השידור או לשדר משהו שהוא לא בזמן הנכון ולהוציא לצופים שלנו בצורה לא נכונה. תודה רבה לכם, ואתה נכנסים כאן את החלק הזה במשדר שלנו. הפסקה קצרה ועכשיו. ביי ביי. ביי ביי. ארבע. שלום.